אני ג'וני מסיקה, בן 13 וחצי, בכיתה ח' מנתניה. אני משחק כדורגל מקצועי מגיל 3, כמעט כבר 10 שנים בערך, במועדון מכבי נתניה. כדורגל זה החיים שלי, אני עושה הכל בשביל הכדורגל. באתי לתוכנית הבנים והבנות, כי ראיתי את התוכנית הרבה שנים בטלוויזיה, ותמיד רציתי לחוות את זה, לראות איך זה שאני שם, זה הולך להיות כיף גדול. מה שאני הולך להביא לתוכנית הבנים והבנות זה את הידע שלי ואת הניסיון שלי. כמו בכדורגל, יש תפקיד של שוער, בלם, מגן וכולי, כך הולך להיות בקבוצה שלנו. מה שהייתי מביא לתוכנית זה את בן דוד שלי, אנחנו החברים הכי טובים, למרות שהוא עכשיו בלוס אנג'לס, כי אני והוא ביחד אי אפשר עלינו. בדרך כלל אנשים שהם רואים אותי פעם ראשונה, הם חושבים שאני עכשיו סנוב ופחות מדבר, אבל את האמת שאני הכי אוהב לדבר, ואני בכלל לא סנוב, נפח הגמור מסנוב. אני ווינר בנשמה, ואני אעשה כל משימה. מי הולך להיות שליטי הקיץ? ברור שהבנים. ואני חותם לך, שאני בתמונה, אין עלינו, אנחנו הקבוצה הכי טובה שיש.